סמוך לאתר הנצחה לזכר קורבנות מחנה עבודה לרומא ולסינטי נמצא בית הקברות פארק פרידוף שבו אתרי הנצחה נוספים. לא רק לרומא ולסינטי, אלא גם לאלפי פועלי עבודות הכפייה שנרצחו במהלך המלחמה באזור. בין הגברים תוכלו למצוא גם מצבה לזכרן של 20 נשים פולניות ועוד כ-100 ילדים פולנים שנהרגו במהלך ההפצצה על המפעל בו נכלאו. המצבה הוקמה על ידן של שורדות המחנה. בתוך בית הקברות ישנן אנדרטאות רבות. ביניהן גם אנדרטה לזכרם של אותם חיילים איטלקים שבחו להילחם לצידן של בעלות הברית נגד איטליה הפשיסטית וגרמניה הנאצית. היות ובית הקברות נמצא במזרח ברלין, יש במקום גם אנדרטה לזכרם של חיילי הצבא האדום. לצד כל אלו נמצאת במקום גם אנדרטה לזכר קורבנות הסטליניזם במשטר הקומוניסטי. אנדרטה זו הוקמה כמובן לאחר נפילת המשטר הקומוניסטי. האנדרטה הראשונה לזכר רומא והסינטי הוקמה כאן בשנת 1986. הכיתוב המקורי של האנדרטה עמוס בלשון האופיינית לדיקטטורה הקומוניסטית של מזרח גרמניה, כולל ציון הצבא האדום המהולל והשחרור מן הנאצים.